הבית הזה ממש חדש, וכל פרט בו נבחר בקפידה. הסגנון מודרני עם טאץ' קלאסי, והגדר שהתקנו כאן משלימה אותו בצורה מושלמת. הלקוחה בחרה בצבע אפור בהיר, שמתחבר בצורה נקייה וסופר אלגנטית לשאר הפאנלים לרכב. השילוב יוצר מראה נקי, הרמוני ושקט, בדיוק כמו שהלקוחה ביקשה. גם כאן, כמו תמיד, עבדנו עם שיפוע סופר חד, כמו שאתם יכולים לראות, והכל יושב מדויק, גם הגדרות, גם השערים, תוצאה מושלמת. חשוב לי לציין, הבית פונה לרחוב ראשי, וזאת בדיוק הסיבה שבחרנו בדגם פרופילים, כדי ליצור פרטיות והרמוניה, כמובן לבדל את הבית משאר בתים בשכונה. אז אם גם אתם בונים את בית החלומות שלכם, תנו לנו לדאוג לחוץ שיראה בדיוק כמו הבפנים.